שזו אחת ההכרעות הקשות ביותר שקיבל ראש הממשלה נתניהו בימי חייו, אם לא הכי קשה. אמת, שי, וראינו את את ההתלבטות הזו לאורך כל הימים האחרונים, מי שטרח לפרסם בעיתונים ולייצר איזה שהם מציאות אחרת לגמרי, כולל הבוקר, אני מודה שאחרי שקראתי את עיתון הבוקר, ידיעות אחרונות, פשוט לא יכולתי להמשיך את זה. אתה רואה שם את מסע הסתנה שממשיך של נחום ברנע, שכותב שכולם מעורבים לבד מאחד, שמי שיודע וכל הכתבים יודעים וכל הפרשנים יודעים שבמשך העשרה ימים האחרונים נתניהו היה זה שבעצם מקסם את העסקה שהגיעה אתמול, הנתונים הראשונים שבהם חלק גדול מחברי קבינט המלחמה תמכו כבר לפני שבוע וטרחו גם כן לפרסם את זה אצל נחום ברנע, אצל אותו נחום ברנע. זה מקומם בבוקר הזה לראות את הדבר הזה, ואז הוא פונה לביידן ונתניהו וממקסם את העסקה ומגיע למצב של מה שהוצג אתמול בלילה לממשלה, ויותר מזה, נתניהו גם מצליח לשמר את קבינט המלחמה, את הקבינט הכללי ואת הממשלה. ההצבעה של חברי הציונות הדתית, של סמוטריץ', היא הצבעה די חשובה בעניין הזה. ההצבעה של גדעון סער מתקווה חדשה היא הצבעה די חשובה, וגם העמידה של כל שרי הליכוד. אפשר להגיד שהיום הזה, היום הקשה של קבלת ההכרעה, ועוד הימים הקרובים, הימים הקרובים של ביצוע עסקה, אנחנו עושים עסקה עם מפלצת, עם מישהו שאתה לא סומך לרגע אחד על מילתו, שאין לו עניין לא בחטופים אצלנו ולא בשבועים אצלנו ולא באסירים שאמורים להשתחרר או בגורל הרצועה, אלא ביכולת שלו לתמרן את ישראל, וישראל לוקחת את זה בחשבון. ונתניהו אתמול וגם שר הביטחון נותנים אמירה מאוד מאוד חשובה, אולי החשובה ביותר: התמרון לא ייפסק מיד לאחר ההפוגה. קרי, צה"ל יערך, צה"ל יתכונן, וביד בתום ההפוגה, עם חזרתם הביתה בעזרת השם של השבויים, הילדים והנשים, צה"ל ימשיך בתמרון הצבאי עד למיטוט, חיסול, השמדת החמאס בעזה, איפה שהוא לא יהיה, במקום שהוא נמצא בו כרגע, ח'אן יונס, רפיח, דרום הרצועה, לא יהיה חמאס ברצועה. ונתניהו גם הוסיף את הנדבך השלישי: גם לאחר מכן לא תהיה שום רשות שתסכן את ישראל. אלה הדברים שבעצם נותנים את התקווה ואת היכולת להמשך התמרון הצבאי ולהמשך מטרות המלחמה. כן, תגיד, עוצמה יהודית מתייצבת נגד ההסכם המסתמן, ולעומת זאת הציונות הדתית בסופו של דבר מיישרת קו עם רוב הממשלה ומצטרפת. איך אתה, קודם כל, מאחורי הקלעים, מה אתה יודע לומר לנו על ההחלטה הזאת, ואיך אתה רואה אותה? אמרתי קודם לכן שזה גם מבחינה פוליטית, זה הישג גדול של נתניהו, משמר על ידי כך את הרכב הממשלה בתקופת לחימה, ומעביר מסר לחיילים שהממשלה אחודה, שצהל אחוד, שהקבינט אחוד בהמשך הלחימה. אני חושב שאנשי עוצמה יהודית עשו אתמול טעות מבחינתם. ההתנגדות יכלה להיות התנגדות פומבית, העלאת הטענות, סימני השאלה, אבל הם היו צריכים להמשיך בקו של לכידות הממשלה. אם הציונות הדתית של סמוטריץ' הייתה מצביעה אתמול נגד העסקה, הייתי מפרשן הבוקר שיש בעיה בהמשך הקבינט, שיש בעיה בהמשך הטיפול של הממשלה. זה היה יוצר בקיע מאוד גדול, אולי אחד הבקיעים שיחיא סנוואר רצה להשיג, אולי אחד הבקיעים שיכלו בעצם לגרום להאצה שלילית של מטרות המלחמה. אני חושב שנתניהו וסמוטריץ' אתמול יצרו מתווה של המשך לחימה משותפת של הקבינט.
הדבר החשוב הוא שאני חושב שהקולות כרגע שבקבינט המלחמה יצטרכו לשמוע קולות נוספים, שאיפך מסתברה, שנושאים חשובים יצטרכו לבוא לשם, הקולות האלה יגברו, ואני אמשיך ואגיד, צריך שיהיו קולות נוספים, גם של אלה שמחשבים את עצמם אופוזיציה, לפיד וליברמן, בקבינט המלחמה ובקבינט הכללי. ראינו כמה חשיבות יש לזה אתמול בהצבעה, והם טועים טעות גדולה. הם עושים חשבונות פוליטיים, בעיקר יאיר לפיד, או אני אגיד רק יאיר לפיד, ליברמן מוכן להיכנס וצריך שיובשלו התנאים לכך. יאיר לפיד שעושה מהלכים פוליטיים, איך אומרים? מישהו יצטרך להתחשבן עם החשבונאות הפוליטית שעושים כרגע אנשים רבים במגרש הפוליטי. כן, גם מימין, שמימין לימין, שתמיד מפריע לקבלות החלטות, אפילו של ימין, ויש ביקורת, ואני, יש לי ביקורת גדולה על ההצבעה, לא על הביקורת העניינית שצריכה להיות כנגד ההסכם, וצריכה להיות ביקורת עניינית, ואנחנו באים בלב קשה מאוד, אף אחד לא תומך בעסקה כמו שהיא, אלא מקבל אותה כאיזושהי גזירת גורל של המלחמה הזו. חובה להחזיר את הילדים, צריך להעלות את הטענות הקשות כנגד העסקה, אבל צריך לקבל אותה. אני מניח שראש הממשלה וחברי הממשלה נחשפו אולי בדרך כזו או אחרת לסקר שאתמול מתפרסם בפטריוטים של דיירקט פוז, שאומר שבעצם הבייס של הימין הישראלי 50% ממנו, סליחה, לא תומך בעסקה. אגב, יש צבע אדום בעוטף עזה, לא אגב, אלא צבע אדום בעוטף עזה, אז נא להיכנס לממדים. ברדוגו, אז נתניהו הולך פה, וגם הממשלה שלו נגד הבייס. הבייס אומר אתמול בסקר, אנחנו, 50% מאיתנו לא תומכים בעסקה הזאת. כמה הערות על העניין הזה. אחד, אני קיבלתי מאות, אני לא ראיתי יום כזה, לא רק אני, כל הישבי אולפן ב-14, קיבלנו מאות הודעות לטלפונים האישיים שלנו, שהביאו סימני שאלה, והביאו הסתייגויות, והביאו התנגדויות לעסקה. זה היה מהלך שהובן, ועם טיעונים מרכזיים. שוב פעם, הוכח, גם כשאתה מציג את הסקר הזה של דיירקט פולס, שבעצם נתניהו לוקח את טובת המערכת כולה, את טובת המדינה, ושם אותה קדימה. ובוא אני אשים את האצבע על כ-85, אם לא 90% מהטענות שהיו, הם טענה שבעצם אנחנו נכנענו לחמאס, אסור לנרמל את החמאס, אסור לייצר מסע ומתן עם החמאס, ואלה טענות הגיוניות ומציאותיות, אבל אל מול תמונות הילדים, דרך אגב שרואים אותם, אל מול תמונות הנשים, צריך להיות ערי לב, בעיקר כשיש לך עסקה מעשית על השולחן ואתה דוחה אותה. והדבר השני, שהוא המשמעותי ביותר, החשש של אותם אנשי ימין, והוא חשש מוצדק מהן כמותו, שמה הימי ההפוגה האלה התארכו על ידי מהלכים של החמאס, על ידי תרגילים נוספים שהם יעשו, ועל ידי כך בעצם תיעצר המשימה המרכזית של השמדת החמאס, או בעצם תיעצר הלחימה, ובעצם נצא כשאנחנו עם הזנב בין הרגליים מעזה. אני אומר את מה ששמענו אתמול מפי כל המנהיגים, אף אחד לא הולך לעצור את הלחימה, ואני אוסיף, אין זכות לאף מנהיג צבאי במדינת ישראל, ולאף מנהיג אזרחי במדינת ישראל, מדיני, פוליטי, יהיה אשר יהיה, לעצור את השמדת החמאס בעזה. ואת הסיפור הזה הדגישו, אני חושב שכשראו את הסקרים האלה, הבינו אותם, הבינו את עוצמת השאלה, לא שהם צריכים כל כך עומק, אנשי הימין בממשלה ובראשם נתניהו, הם יצאו עם אותה הכרזה, עם אותה אמירה ברורה, כדי להבהיר לציבור, לא תהיה עצירה של הלחימה לאחר ימי הפוגה. ופה אני אוסיף לך נדבך שאתמול נתתי אותו בלילה ב-14 לאחר כמה שיחות. נתניהו קיבל מהנשיא ביידן המשך לחימה
המשך מטריה אווירית עד לסוף הלחימה והשמדת החמאס. זה דבר אולי החשוב ביותר כדי להמשיך את התמרון היבשתי, שזה בעצם את הגיבוי האמריקאי להמשך הלחימה. הגיבוי האמריקאי להמשך הלחימה ניתן ובהר בכל השיחות, והנשיא ביידן מחויב אליו מאוד. השמדת החמאס, חיסולו, מיטוטו בעזה, מחויבת גם ישראל, אבל גם ארצות הברית, וביידן, וראית שנתניהו הודה לו על כך שהוא עזר לו בכיפול או בצמצום ימי הפוגה, נותן את הברכה לעניין הזה, חשיבות שאין עוררין עליה, שהיא אולי הכי חשובה. יקירי, אנחנו נסתפק בדברים האלה. תודה, תודה רבה. ברדוגו, יום טוב. רק אגיד לך עוד משפט אחד. רק אגיד עוד משפט אחד. חשיבות המשך הלחימה תלויה בחוסנו של הקבינט, וצריך גם בימים האלה, כי יהיו הרבה מאוד תרגילים, יהיו הרבה מאוד מהלכים, לשמר ולשמר את החוסן הזה, כדי שהחיילים בשטח יהיה להם את העוז ואת היכולת ואת רוח הלחימה להמשך התמרון הצבאי. דרום הרצועה הוא הסיפור הבא, והוא יהיה סיפור גדול, לא פחות מהחלק הראשון. יפה אמרת. תודה, תודה, יקירי ברדוגו.